במרכזה של התוכנית, פעולות מחאה נגד החקיקה האנטי-דמוקרטית של ממשלת ישראל. סכנה למי השתייה, פעולת מחאה של גרינפיס במשרדי רשות המים. על אומנים שעושים שימוש בפלדה, בפלסטיק, בנייר ואפילו בצמיגים ליצירת אומנות. על הערכות לביגוד חורף, תוך שמירה על זכותם של בעלי החיים לחיות. ונסיים בקריאה להשתתף באירועי יום המאבק הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המון מילים נכתבו השבוע על הצעות החוק האנטי-דמוקרטיות שהממשלה רוצה להעביר בכנסת. לצד הכוונות החלו גם המעשים, כמו סגירת שידורי ה-FM של רדיו כל השלום. ביום שלישי התקיימה הפגנה בתל אביב שכותרתה "לא תשתיקו אותי", מחאה נגד גל החקיקה שמוביל להשתקת דעות וחיסול חופש הביטוי והדמוקרטיה. אין סיכוי שניכנה לטירוף הממשלה! אין סיכוי שניכנה לטירוף הממשלה! מה שקורה היום בכנסת ובממשלה הוא חלק ממסע שנועד לעשות דלגיטימציה למחנה השלום ולשמאל. אנחנו נמשיך להביע את עמדתנו ונמשיך להילחם נגד הכיבוש ובעד שלום, כי זה בנפשנו, וגם אם לא יהיה כסף ממדינות זרות, אז אנחנו נעשה את זה בפחות כסף עם מה שאנחנו יכולים לגייס מכאן במקורות אחרים. אני רוצה להבטיח לכם, את האינטרנט הם לא יכולים להשתיק. אני יכול לספר לכם מהרדיו שלנו שבזכות הפעולה שלהם בשבוע שעבר יש לנו עלייה של 400% במספר המאזינים. וכמו שבעזרת האינטרנט מגיעה בהדרגה הדמוקרטיה לארצות שמסביבנו, היא תישאר כאן ותנצח אותם, אני בטוח בזה, אנחנו ננצח. בהפגנה השתתפו גם פעילות ופעילי שמאל שוויתרו כדבריהם על המאבק שאלה חרס ואמרו, הגיע העת לקבל את המציאות ולהצדיע למשטר הפשיסטי. גם אנשי התקשורת ארגנו אירוע משלהם תחת הכותרת כנס חירום לחופש העיתונות. הנה מה שהיה להם לומר לפני תחילת האירוע. בין הדוברים, הטלנטים והאמירות השחוקות על חקיקה אנטי-דמוקרטית, בלט נאומו של עיתונאי גלובס, דרור פויר, שהדגיש כי חופש הביטוי נפגע גם כתוצאה מפערי מעמדות בתוך עולם התקשורת. הפגיעה הגדולה ביותר בעיתונאי ובעיתונות, ומכאן גם בדמוקרטיה ובאזרחים, היא לא נעשית רק על ידי החקה הנלהב מדי. היא נעשית גם, אולי בעיקר, על ידי בעל הבית, בעל ההון. היא נעשית על ידי מה שנקרא כוחות השוק. הרוב המוחלט של העיתונאים הוא לא טלנט, הוא לא מולטי טלנט, הוא לא דובר, והוא לא פרזנטור, הוא לא בדרך לפוליטיקה או בדרך חזרה מהפוליטיקה. הרוב המוחלט עובד קשה מדי ומקבל מעט מדי, ואף אחד לא מייצג אותו, ואף אחד לא מדבר בשמו, ואף אחד לא מגן עליו. ובשביל האנשים האלה אנחנו עומדים כאן. ניתן לצפות בנאומו המלא של פויר ובנאומים נוספים מהכנס באתר טלוויזיה חברתית. מה עדיף לנו יותר, נפט או מים? משרד התשתיות אישר בימים אלה קידוח להפקת נפט בטכנולוגיה חדישה שלטענת גרינפיס עלולה לזהם את אחד ממאגרי מי התהום הגדולים בישראל. ביום שני בבוקר הגיעו פעילי גרינפיס למשרדי רשות המים כאשר הם מחופשים לבקבוקי מים ודרשו להציג לפני יושב ראש רשות המים, אלכסנדר קושניר, דוח חוות דעת מפי מומחה עולמי בעניין זיהום מי התהום על ידי הקידוח. הפקת הנפט נעשית על ידי חימום תת-קרקעי של סלעים הנקראים פצלי שמן. בין סלע שנקרא פצלי שמן לבין נפט, ההבדל הוא גדול, מדובר בהליך של חדירה לבטן האדמה שאף אחד לא מבין את ההשלכות. אנחנו מדברים על ניסוי, וכשאתה מתחיל ניסוי אתה לא יודע איך הוא יסתיים. המודעות למחזור בישראל הולכת וגוברת.
איתה גם המודעות בקרב אומנים העושים שימוש בפסולת ליצירת אומנות. על אומנים שעושים שימוש בפלדה, פלסטיק, נייר ואפילו צמיגים בכתבה הבאה. ישראל מייצרת כ-6.5 מיליון טון פסולת בשנה. לא מעט בשביל מדינה של 7 מיליון אזרחים. יצאנו לחפש אמנים המשתמשים בפסולת כגון פלדה, פלסטיק, נייר ואפילו צמיגים על מנת לייצר אומנות מקורית. סטודיו פלדות, בית ספר למספר אמנים החולקים את האידיאולוגיה האקולוגית של מחזור פסולת ומתמקדים בפלדה כחומר גלם ראשוני. אנחנו עובדים בחומרים ממוחזרים, ממחזרים חומרים. אנחנו לוקחים פסולת של ברזל, כלי עבודה ישנים, כלי עבודה של, של נגרים, כלי עבודה של כלי גינה. הנה, זה הפרקידון של אופניים. אופניים זרוקות שנזרקו בהשפעה. לקחנו, חתכנו, כבר זה חלק יצא מזה. יש כאן דוגמה אחרת. זה צינור מפלט של מכונית. לוקחים דברים ישנים שניתן להשתמש בהם ומהם עושים את מה שאנחנו רוצים כי הם משנים להם את הצורה לגמרי. בהמשך נסענו לשייח דנון, יישוב ערבי ציורי בערי הגליל המערבי, סמוך לנהריה. ביישוב זה מתגורר מוסא שולי, המוכר כאמן מקורי המייצר כלי נגינה. זה קוראים לו קאוולה. קאוולה זה משפחת הנאי, משפחת כלי הנשיפה. ואני בונה אותו בפלסטיק, שהוא ממחזור. אלה כל אלה החשמלאים שהם זורקים כך חתיכות, אז אני אוסף אותם. אני בנה בשבילי, בשביל חברים, ככה, את הכלי הזה. אני מחכה כאילו את הבמבוק, כן? זה ממש חיקוי במבוק, אבל זה פלסטיק. בניגוד לאמני הסטודיו, המשתמשים בפלדה, מוסא מתמקד בשימוש בפלסטיק להפיק את כלי הנגינה. כמה קילומטרים צפונית לשייח דנון, הגענו לתחנה האחרונה במסע. אהובה חזן מעצבת פסלים בדמותם של חיות, בני אדם וחפצים, מפסולת של נייר ואדמה. בעצם חלק גדול מהעבודה שלי זה חיפוש. כיתות רגליים אמיתי בלחפש, בלחקור, בלבדוק, בלקלוט כל מיני דברים קטנים שאני מוצאת בדרך לאסוף אותם, ולהפוך אותם לחלק מהעבודה שלי. חלק מאוד משמעותי. הדבר הזה הופך לפי. אחרי שאני שמה בזה את הנייר, אם הדבר הזה זה הופך להיות החומר שאיתו אני מציירת ומפסלת פשוט. נניח שזה הפורמט שלי, אני פשוט מניחה אותו על האבן, ואיתו אני ככה מציירת, פשוט ככה. האומנים בכתבה מייצגים דרך חשיבה מקורית להפקת אומנות מזבל. הפסלים, המוזיקה והציורים הם תוצרי הלידה מחדש של הפסולת. החורף כבר כאן, ורבים מאיתנו יצאו לחנויות כדי לקנות ביגוד חם. רגע לפני השופינג, חשוב לזכור שמדי שנה מעונים מאות מיליוני בעלי חיים בעולם כדי לקיים את תעשיות הלבוש. כבשים נחתכות ומדממות כדי לייצר סוודר מצמר, נוצות נתלשות מאווזים כדי למלא שמיכות פוך וקריות, אורן של פרות נפשט מעליהן כדי לייצר נעלי אור. הבעיה הגדולה עם התעשיות האלה היא באמת שרוב הציבור לא מודע להתעללות המאוד קשה שבעלי חיים עוברים בהם, ולא מודע לעובדה שבעצם ברגע שאנחנו צורכים את המוצרים האלה, אנחנו מממנים מהכיס שלנו את ההתעללות. הדברים האלה לא קורים כי אנשי התעשייה הם סתם נהנים להתעלל בבעלי חיים, זה קורה כי יש מי שמשלם על זה. מה שכל אחד מאיתנו יכול לעשות זה פשוט לא לצרוך את המוצרים האלה שהם קשורים לתעשייה האכזרית של לבוש מהחי. היום קיים מגוון עצום וזמין של מוצרים שהם באמת לא עשויים מגופות של בעלי חיים, אלא מחומרים סינתטיים. זה די מצחיק לחשוב על זה, אבל בעצם בבחירות היומיומיות הכי פשוטות שלנו, כמו איזה מעיל נלבש, איזה נעל נשים היום, אנחנו באמת יכולים למנוע סבל ולהציל חיים.
אז כשאתם יוצאים לקנות מעיל, נעליים או סמיכת חורף חדשה, זכרו לשאול את המוכר האם המוצר עשוי מבעלי חיים. יום המאבק הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים חל בכל העולם ב-25 בנובמבר, מאז הוכרז על ידי האום בדצמבר 1999 לציון רצח האחיות מירבל, פעילות ברפובליקה הדומיניקנית, שנרצחו ב-1960 בהוראת השלטון. במסגרת ההכרזה על יום המאבק, קרא האום לממשלות העולם לארגן פעילויות להעלאת המודעות הציבורית לסוגיית האלימות נגד נשים בחברה. ביום חמישי הקרוב, בשעה 18:00, תתקיים צעדה מכיכר רבין לרחבת מוזיאון תל אביב, שם תתקיים העצרת המרכזית. צעדת אבלות עם ארונות קבורה תצא ב-10 בבוקר מבניין ויצו לבית אריאלה, שם יתקיים טקס לזכרן של הנשים שנרצחו בשנה החולפת. עד כאן סדר חברתי להפעם. נשמח אם תפיצו את התוכנית הלאה, תגיבו באתר או בפייסבוק, עוצרו קשר דרך המייל. להתראות בתוכנית הבאה.